קליפורניה, נייס, לכמה אתה באת לארץ כפרה? גם, 3 שבועות. ובאת למאמץ המלחמתי? באתי למשפוחת. למשפחס! איפה המשפחס שלך גם? מספרת בהגדה, הגעתי למשפחס. דפקתי בדלת טוקס טוקס טוקס. בדלת משפחס. ראיתי את ממוש של אבוש קוסס קוכס. איפה את? מה זה המשפחס? מה זה המשפחה? תראו. זה היה רציתי משפחה. זה גזענות או לא? לא רציתי להגיד משפחה. אז זה המשפחס. אז אם היא באת להופעה עם המשפחס או עם המשפחה? מישהו פתאום קם? עשה חזרות באנגלית. Bless me, Father, bless me. Bless me, bless me right now. Blessing me, no, right now. Bless, bless. Blesses me, no, bless. Every day he is blessing me. Bless me, brother, bless me. מה bless me? תגיד בעברית, יש סתום, מה bless me? אתה רצית קישור לבדיחה שהייתה כל... תן לי לאלתר, טוב אחי? הוא ניסה לעזור, רק רציתי לעזור כי קודם הוא אמר אותי. היהודי, chosen one, רציתי לעזור. אתה איש יקר כפר עליך. אפשר ללמוד מהחיות בתיבת נוח הרבה. קודם כל החיות בתיבת נוח היו מאוחדות. אף אחד לא היה זברה אחת שאמרה רק ביבי וג'ירף אחת שאמרה כוח קפלן. לא, גם הזברה עצמה, בזוגיות הייתה זברה וזברה, הם היו ביחד. ואגב, מהזברות אפשר ללמוד מלא רבותיי על העם היהודי. זברות, מה שעושה אותם שומר עליהם בטבע, זה שהן מלוכדות. כי זברה לבד רואים אותה בסוואנה. הרי זה לא הזוועה, שחור ולבן. למה איפה היא מסתובבת? בעיר? שעכשיו מגיע אריה והיא שוכבת כזה מעבר חצויה. מה ששומר על זברות ביחד זה שהן ביחד. כי זברות שהן ביחד הן יוצרות אשליה של זברה ענקית. והצבוע מסתכל מרחוק, איך הוא שלמו אותה מה זה? אני מסתובב בתאילנד, בקוסומוי, בא לי מישהו, אני לא דיברתי, אמר לי, שבת שלום, הפועל תל אביב, מכבי. מזהים אותנו ישר. כדאי שנדע שכולנו זו אותה זברה, כולנו זו אותה זברה. כולנו זו אותה זברה שמשנה מבטא שהיא נכנסת לאובר. רשם לי שם הנהג, סלח אל מוחמד אל מוג'הדין אל בילאל אל מסראוי אל רצחאוי אל ג'יהאדיסטי. אחי, אני מת, אני כבר מת, אני כבר רואה את ההלוויה, אחי, מזיע בתחתון, לא טוב לי, לא טוב לי. מה עשית? הוא רואה אותי מטפטף, אתה רוצה מזגן? אני רוצה חילוץ, אני רוצה את כל חיל אוויר ואת כל 669, עכשיו שיבואו! כולנו זו אותה זברה, כולנו זו אותה זברה שמשנה מבטא שהיא נכנסת לאובר והנהג הוא בן דוד. כל אחד פה, מכיר שאתה נכנס לאובר, אתה קולט שהנהג הוא בן דוד ואתה ישר אנה פרנקוס האוס, פרפלור. כל אחד מאיתנו פה רוצה הנחה ודיסקאונט ויאללה יאללה, גרייט מי יאללה יאללה. כל אחד מאיתנו הוא טיסת השוקולד, כל אחד פה יאללה יאללה, וואו יאללה. כל אחד פה שהכל כלול בארוחת בוקר, הוא לא שם רק בחביתה בצל. לא, put everything. everything. I want omelette like מזרון של עמינח. כל אחד מאיתנו הוא טיסת השוקולד. כל אחד מאיתנו הוא הוכמן, טרלול כזה שיעלה באמצע הופעה של כל פלאי. כל אחד. וכדאי שנזכור את זה, שכולנו אותה זברה. רבותיי, איך? זה רשות הממשלה. אני? לא, תודה. מה שחסר לי, רשות הממשלה, אתה רוצה שאבא שלי יהרוג אותי? רק ביבי! אתה לא תתחרם ביבי, שמעת אותי? שוש, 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 שוש. בחוץ בשניצלים, לידה איזה מישהו, שלום, אפשר בבקשה סרטון לילד. זה נקרא לחזור לאותם תודה, לא?